זה? למה את ככה בלי חוט? חני, מה העניינים? יופי, איך את מרגישה? בסדר. נורא. הדור הזה שלכם, כל הזמן מסכים. כן. חני, תגידי רגע, בקשר לחדר של גפן, כאילו, אני לא יודעת אם זה בסדר שאני שואלת, אבל מי עוד הגיע? תגיד, אתה יודע אולי אם מישהו מהחבר'ה שלך רוצה את החדר של גפן זק? זה בשכונת חיילים, לא? כן. לא? מה יש לנו לחפש שם? אני יודעת, אולי מישהו מהם רוצה לחזור לקיבוץ? אף. אני אחכה עד שיורידו לי את הגבס, ואז? אני חושבת שאת צריכה עוד כמה חודשים בבית, עד שתוכלי לעבור לחדר משלך. יעל פה. ואתה מגיע לאספה, כן? אין תירוצים. טוב, את רוצה לעלות לאכול? לא, לא בא לי אוכל חדר אוכל. אבל אין מה לאכול.